שלום חבר'ה, מה שלומכם? ברוכים הבאים. ונכנסת לעין הסערה במודע. ידעת שאתה... אתה יודע, אני אדם שתמיד מחפש את האמת, לפחות שלי, וכאיש מדע שמבוססת על עובדות. כן, אבל שמת את עצמך כראש האופוזיציה. אני לא שמתי את עצמי, אולי שמו אותי. למה לא עשו את זה לפני חודשיים? למה רק ישבו פה באולפנים וסיפרו בדיות לעם ישראל המומחים האקספוננציאליים ששום מילה שלהם לא נכונה? איך נוצר החיבור הזה שאתה הפכת לכוכב האופוזיציה? 50 שנה למדתי רפואה, 30 שנה היה תצפית עם יעל דן. אנשים הכירו אותי בתור אחד שאני מקווה יודע על מה הוא מדבר. דובר בווירוס חדש, בשום פנים ואופן זה לא צריך לעורר פאניקה או איזו היסטריה. הוא היה מנכ"ל משרד הבריאות לפני למעלה מ-30 שנה, מגיש תוכנית טלוויזיה פופולרית בשנות ה-80, כשהיה רק ערוץ אחד. זה אמיתי, פרופסור ארסגור. ועכשיו הוא המוכיח בשער, עקשן, תקיף, בלתי מתפשר ומאוד אמוציונלי. אתה יודע מה יגידו המקדרגים? כן. פרופסור לס ניצל הזדמנות לחזור אל מרכז הבמה, והנה ההזדמנות להסתער על המסכים ולהיות בפרונט. תשמע, הייתי בכל מקום במדינה הזאת. אני לא מחפש כלום, אני לא רץ לשום דבר. מילאתי תפקידים ועזרתי כמיטב יכולתי שיהיה יותר טוב. עכשיו זה רק שליחות. בשם אני מי? לא. בשם האמת. ובשם שיהיה פה יותר טוב. אני יכול להציג מודעות שבהן האזהרה מופיעה, למשל, מוטבעת בתוך רקע של כחול עמוק. זאת אומרת, זה איזה שמיים בהירים, אבל הם מאוד כחולים. הוא מודה שהוא מתגעגע לתוכנית שפרסמה אותו כשהופיע לצידה של יעל דן כאיש המדע. הרייטינג בתקופה ההיא של ערוץ בודד ויחיד בטלוויזיה היה כמובן בשמיים. הרבה משחקים בזמן האחרון מושפעים ממלחמת המפרץ. למשל, יש לנו כאן מטוס שתוקף במדבר. טוב, תסתכל. זה תמונה מימי תצפית. הרייטינג שלנו היה כמה? 100%! היינו לבד! ערוץ אחד. זו הייתה תקופה מאוד ססגונית. השטיח המיוחד שעליו רץ המדגים שלנו, רואי, עובד כמו המוזניים האלקטרוניים בחנות המקולת. אני מבין שצריך לקחת את היד כמו מטולטלת, אחורה וקדימה. טוב, יש לי עוד מה ללמוד. אז פה, בטלפרומטר היה עומד איזה סרט, כזה נייר, והיה אדם מיוחד, שהיה מגלגל את הסרט של הנייר בשביל הטלפרומטר. מאז שחזר לתודעה בשבועות האחרונים הוא מוצף בתגובות. לס אומר לנו שרובן מחמיאות, אבל יש כמובן גם כאלה שפחות. לדוגמה, נשיא בית החולים שערי צדק, הפרופסור יונתן הלוי, אמר כשלס מיהר להציע לוותר על הסגר, הדרישה של פרופסור לס לפתיחה מלאה של המשק היא חסרת אחריות. אז למה פרופסור הלוי אומרת שאתה, אומר שאתה חסר אחריות? מפני בו. הוא היה תלמיד שלי. הוא אדם משכמו ומעלה, הוא בנה את שרצה. אבל הוא שטוף מוח. כולם שטופי מוח רוצים להפוך את האוכלוסייה בישראל לעדר של כבשים. שטופי מוח שלא חושבים. והצליחו? במידה רבה כן. הייתה תגובה שהעליבה אותך? אותי אפשר להעליב. המספרים לצידי. הפרופסור יורם לס כבר לא לבד. לאחרונה הצטרף מבקר חריף נוסף, הפרופסור איתן פרידמן, מבית החולים שיבא בתל השומר. בואו נדבר על הדברים שמטרידים את כולנו, לגבי הקורונה. מה זה הווירוס הזה ומה המקור שלו? הרצאה אחת שלו ביוטיוב הפכה ויראלית והתפשטה כאש ברשתות החברתיות. לא הייתי בדוד 50, הייתי בדוד 50. 890, 800 טיפשים. ב-200 וקצת. קשה להיות אופוזיציה בימים האלה, פרופסור פרידמן? קשה מאוד להיות אופוזיציה, בעיקר מפני שההחלטות הן לא שקופות.
אין שום מידע שחשוף לציבור, לאנשים שלא נמצאים בתוך המערכת, שידעו כמה חולים, את הריכוז של החולים, כמה בדיקות נעשו, כמה פולס פוזיטיב, הכל משמועות. קשה להיות אופוזיציה, פרופסור לס? לא, כל זמן שאתה יודע שהאמת והמספרים לצדך. הם לא מסכימים על כל דבר ועניין, אבל בסוגיה אחת אין להם מחלוקת. נעשו ועדיין נעשות טעויות קשות בניהול המשבר. מה בעיניכם התקלה הכי גדולה של משרד הבריאות? הכי גדולה. זה שלא הגנו מראש על בתי האבות ובתי החולים הגריאטריים. זה מבחינתי שערוריה שחייבת להיחקר. פרופסור לס? יחד עם ההסכמה, תקלה נוספת, הסברה איומה. זריעת פחד. תראו את מרקל, אחרי שהיא מדברת בגרמניה, מותר לשאול אותה שאלות. Dass sich so viele an diese Verhaltensregeln halten, das berührt mich sehr. פה מגיעים עם ימי הביניים, ואתמול הגיעו עם השואה. אתמול קרחו את הקורונה עם השואה. הרי כבר לאן הגענו? שלא כמו בשואה. הפעם זיהינו את הסכנה בזמן. קיבלנו החלטות חשובות ורתמנו את כלל מערכות המדינה למלחמה בקורונה. תוך יומיים וחצי יהיה לנו תוצאות. נדע מה המצב בבני ברק לאשורו. לא כל מיני מחשבות, כך וכך חולים, אנחנו יודע מה המצב החולים בבני ברק. בני ברק, 200,000 איש, כולם חולים, נכון? לפי התקשורת, כולם חולים. 70,000! איפה החולים? איפה המתים? כמה? לא יודעים. יש בית חולים קטן ומצוין, מעייני ישועה, באמת, תחרות. הוא הקטן מטפל בכל בני ברק. איפה מגפה פה? כל נעשה, לאן נושבת הרוח? לאן מופעל הלחץ של הציבור? ואותנו מאשימים בזה שאנחנו המשמעת מתרופפת. חברים, אנחנו לא טירונים. אנחנו רוצים את המידע. אנחנו רוצים לדעת, להיות מסוגלים להישמע להורות בתנאי שאנחנו מבינים את הרציונל שלהם. Just closing down the whole society, there's nothing to bring us evidence that this will be a long-term solution. בשוודיה אין סגר בכלל. לפי המומחים האקספוננציאליים, אם אין סגר, בתי החולים יתמוטטו, והם לא יתמוטטו בשוודיה. למה שיתמוטטו אצלנו? אני חושב שהניסוי השוודי הוא ניסוי ייחודי בעולם, וצריך להסתכל עליו. יש דרכים אחרות חוץ מהסגר הגלובלי, והסגר יכול להיות שעבד בהתחלה, עכשיו הוא מוגזם, והוא לא יכול להיות סגר טוטלי. גם מי שלא נמצא בצד המבקר, זה של פרידמן ושל לס, וחושב לעומתם שהסגר היה מהלך נכון וראוי, מצפה עכשיו לשיפורים. הן במהירות מתן התוצאות לבדיקות, והן בשקיפות. ילדים שלא יכולים להישאר לבד בבית, בעצם מחייבים את הוריהם להישאר איתם, ובכך יש לנו שיתוק של המשק, וזה שיתוק שאני מנחשת ניחוש מושכל שהוא לא מאוזן בין גברים לנשים, והוא שיתוק שהוא יותר בעייתי עבור משפחות חד-הוריות, ולכן יש צורך באמת במחשבה האם אנחנו יכולים לייצר איזושהי מסגרת אלטרנטיבית לילדים עד גיל 9, הגיל שבו הם יכולים להישאר לבד בבית. ואם אנחנו נגן עליהם מצד אחד ונשחרר את האנשים הפחות פגיעים, אנחנו נוכל לשמור גם על הכלכלה, גם על החברה, שיתוף הציבור יסייע בציות או בהיענות. אני חושבת שהציבור גם מבולבל וגם לא רואה את החזון. משה בר סימן טוב, מנכ"ל משרד הבריאות, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, אילה, שלום. ערב טוב. אנחנו אומרים שלום למשה בר סימן טוב, מנכ"ל משרד הבריאות. יכול להתקן אותנו קודם כל כמה בדיקות נערכו היום בישראל? אנחנו עובדים בכל הכוחות ובכל האמצעים שיש לנו ושיש למדינה. האם לתחושתכם הציבור בשל לשמוע ביקורת? אני חושב שבהחלט בהתחלה הייתי מוקצה. המנחים היו מאוד עוינים, ואשר הכניסו לי מילים לא טובות לפה בכוונה. היום אני חושב שאנשים מבינים, יש פה מגפה וירטואלית. פרופסור פרידמן לא מסכים. אני לא מסכים. משרד הבריאות, צריך לומר, דחה עד כה את כל הביקורות כולן. גם את אלה של פרופסור לס, וגם של פרופסור פרידמן. האם אתם חושבים שהשפעתם?
לדעתכם השפעתם על קובעי המדיניות? הם תקועים! הם פשוט תקועים. אני שותף לחבורה של אנשים עם הרבה מאוד קרדיט, שמנסה להשפיע על מקבלי ההחלטות. עד עכשיו שום דבר לא קרה. מה מניע אתכם, פרופסור פרידמן? אותי אישית, אני רוצה לשחות. אני רוצה לשחות. אתם סגרתם את הים, סגרתם את הבריכה, אין שום היגיון בדבר הזה, אחד. אתה יודע, לדולר האמריקאי כתוב למעלה, In God We Trust, למטה כתוב All Other Show Data. אני רוצה לראות את הנתונים. אני מספיק חכם, מספיק מבוגר, ויש אנשים יותר חכמים ממני שאמרו, תנו לנו את הנתונים ונגדיר לכם מהם דרכי הפעולה האפשריים. את מזהה שיש אסטרטגיה? אם יש, אני לא יודעת מה היא. אני שוב אחזור, אני חושבת שכולנו נשמח אם ישתפו אותנו. בסיטואציות קודמות שהיינו במצבי קיצון, דוגמת מלחמת המפרץ, היה לנו את נחמן שי. או בארצות הברית יש את פאוצ'י. הוא לא מנכ"ל משרד הבריאות, הוא לא שר הבריאות, אבל הוא בהחלט האדם שדובר את המחלה ואת האסטרטגיה שלה בצורה שהיא נהירה לכולם, ואני חושבת שההיענות, גם בארצות הברית שהיא מדינה ענקית, היא היענות טובה מאוד. בשטח הדברים נראים אחרת. זוהי מלחמה יומיומית, ובחזית שלה הצוותים הרפואיים, כמו הדוקטור מרגריטה משאבי, שמנהלת את מחלקת קורונה ב' בבית החולים וולפסון בחולון. זה מלחמה, זה סוג של מלחמה. זה תמיד יהיה, אתה אף פעם לא יודע האם זה אתה עשית טוב או לא טוב. הסגר מוחלט הבטיח והוכיח את עצמו שזה באמת היה כנראה נכון. אם אנחנו הגזמנו, אולי. יש אתר שסופר רק את מספר המתים, והוא מראה שבמגפת השפעת במערב אירופה ב-2017 מתו יותר אנשים מאשר במגפה הנוכחית. אוקיי. אי אפשר לסתור את זה, זה כתוב. טוב. מה דעתך על פרופסור לס? זה כמו בפוליטיקה, יש תמיד דעות שונות, וכל אחד חושב שהוא היה עושה אחרת. ברפואה זה לא מדע מדויק, אתה לא יכול, כמו שבמתמטיקה, להגיד 2x2=4, לכל אחד תהיה דעה, אתה תשאל 10 רופאים, לכל אחד תהיה דעה שלו. אי אפשר להשוות שני דברים ולהגיד שקורונה יותר מסוכנת או לא. בינתיים אנחנו חושבים שזה כנראה יותר מסוכן מזה שיותר אנשים יכולים להידבק. האם יהיה פיק נוסף? אני לא יודע. יכול להיות שכן. השיא עוד לא לפנינו. אבטלה זה תמותה. יש דפרסיה, אנשים מתאבדים, יש לחץ, לחץ דם, התקפי לב, אלימות, אלכוהול, סמים. מכל זה ימותו יותר מהקורונה. גם הבדידות. והבדידות. הבדידות תהרוג נכון. יותר אנשים מבוגרים מאשר כל הקורונה ביחד עם תאונות הדרכים. אין ספק. הנגיף יש לקוות ייעלם או ידעך או שימצא לו חיסון. מה שכנראה ברור הוא שהוויכוחים והביקורת הם איתנו לעוד הרבה מאוד זמן. האם ניתן היה לעשות אחרת? האם המערכת הייתה מוכנה? ואיך להשתפר לקראת העתיד? אז אתה אופטימי. אני אופטימי שהעולם יחזור לשפיות, נלמד לחיות עם זה כמו עם מחלות ומגפות אחרות, ונחזור... ונפתח חיסון, ונתפתח חיסון עדר, ואנחנו נלמד, הווירוס הזה הוא כאן להישאר, ואנחנו נלמד לחיות איתו. נחיה עם זה, כמו עם דברים אחרים.